כמה דקות מאוחר יותר המצלמה שוב נדלקת, ונתניהו פורס בפני מערכיו את משנתו המדינית, בלי מרכאות, בלי מסכות. אני מאוד שם להבין את פירוש הסיסמה, יש לזה כאן. יש לזה כאן, יש לזה כל מקום. מה ההבדל? מה ערפאת רוצה? הוא רוצה התנחלות אחת גדולה, קודם לתל אביב. כן, כן, זה מה שקלטתי שהיא באה מאנגליה אומרת. גם תל אביב היא התנחלות. מבחינתם, לדעתי גם המים הטריטוריאליים שלנו. מדע? אבל זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים... האנגלים כרגע הם מקדים מלחמת, אני חושב שזה ישבור אותם. לא העיקרי, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. זה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישרת וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם. ואז רגע, אבל אז שוב פעם העולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... אבל לא יפריעו לו. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש שאלה, אז נניח שהם אומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה... הממשל הוא היה פרו-פלסטיני בצורה קיצונית. לא פחדתי לתעמת שם. לא פחדתי להתעמת עם קליטון, לא פחדתי להתעמת עם אורן. מה לכי את המחיר הבינלאומי אני משלם? אז עדיף לי כבר לקבל תמורה. אוסלו, מילא הבאנו להם דברים ועכשיו אנחנו לא יכולים לקחת אותם חזרה, הם לא ייתנו לנו אותם חזרה. קודם כל, אוסלו זה מערכת, אתה צודק, אני לא יודע מה אפשר לקחת. יש לו דעות פוליטיות, תאמין לי. הוא אמר לאריק שרון דברים שאני אמרתי לו, זה לא דעה של ילד, הסכמי אוסלו זה אסון. כן, זה את יודעת ואני ידעתי. יפה, אז חשבתי שראש הממשלה... נכון, אבל חשבתי שראש הממשלה כן ידע, הוא יעשה הכל כדי איכשהו לא לעשות דברים קריטיים, כמו מסירת חברון. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם. שאלו אותי לפני הבחירות, כן, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? הסכם אוסלו קבע בשעתו כי ישראל תמסור בהדרגה שטחים לפלסטינים בשלוש פעימות שונות, אלא אם בשטחים האמורים יימצאו התנחלויות או אתרים צבאיים. כאן מזהה ביבי פרצה. אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי, אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון, שאומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מהם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם חברון. הפסקתי את ישיבת הממשלה, אמרתי, אני לא חותם. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם, והשררתי, היה חתום קודם. למה זה חשוב? כי מאותו הרגע עצרתי בעצם את הסכם אוסלו. ולמרות זאת, אדם משלנו, סליחה, שידע שזו תרמית ושאנחנו יכולים להתאבד עם הסכם אוסלו, נותן באמת לדוגמה את חברון. זה אף פעם לא היה. את חברון זה קורה. זה קורה, זה הדבר שקורה. אחד מהרבנים המפורסמים שאני מאוד מכבד אותו, רב של ארץ ישראל, אמר לי, מה היה אבא שלך אומר? הלכתי לאבא שלי. אתם יודעים קצת על העמדות של אבא שלי? הוא לא בדיוק יונה צחורה. אז אבי שמע את השאלה, הוא אמר, תגיד לרב שהסבא שלך, הרב נתן מיליקובסקי, היה יהודי חכם. תגיד לו שעדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן הפרק. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהישבר. החוכמה היא להיות שם ולשלם מחיר מזערי. באמת כראש ממשלה. אני מעריך שלי.
לא, אבל הוא צריך. תודה רבה. תודה רבה. ידענו להשתסות לך. אתה משחק בזה? לא נראה. אין גבול לבושה. אין גבול לבושה. אין גבול לבושה. נתניהו מסיים את הביקור ומשאיר את מארחיו מעט מבולבלים. אתה חש בעיניים מול עיניים, אתה חש את האמינות. שזה היה בטלוויזיה וכל זה, לא הייתה לו אמינות. לא, הכל מדהים בכוח שלו.